שלום לכל הצופים, כמו שראיתם קיבלתי את השעון היום, את השעון של סטים שחיכיתי לו כבר כמעט 40 יום וכבר פתחתי את התלונה, אז עכשיו אני צריך לסגור את התלונה כי קיבלתי את השעון והוא עובד והכל בסדר, אז בואו נראה מה אני עושה. בינתיים אני אראה לכם איך סוגרים את התיק במצב כזה. אם יהיה לי עוד מצב שבו אני אפתח את התיק ואני אצטרך לעשות איתו משהו, זאת אומרת זה לא ייפטר, המקרה לא ייפטר מעצמו, אז כמובן אני גם כן ידגים לכם. בינתיים בואו נראה מה צריך לעשות. פה רשום Dispute in Progress, שהתלונה עוברת תהליך, לוחצים על זה, נפתח חלון חדש, ופה בעצם מה שאני צריך לעשות, לעשות Cancel, Cancel Dispute, זאת אומרת לסגור את התיק, לסגור את התיק, כי אני לא רוצה לקבל את הכסף שלי בחזרה, כי קיבלתי את השעון. בואו נראה אם בינתיים המוכר ענה משהו. לא, אבל פה מוכר, הנה, הוא מוכר כן ענה לי, מה הוא ענה לי, בואו נראה. אומר ששלחתי לך את המוצר, יכול, לפעמים יש בעיות בדואר, אבל עדיין הזמן שאתה מחכה זה בסדר, אל תדאג, תחכה מקסימום עוד שבועיים. אם יש לך עוד שאלות בבקשה תיצור איתנו קשר, וכמובן תסגור את התיק, תסגור את התיק. הנה איפה היה רשום תסגור את התיק? הנה, please cancel the dispute. המוכרים תמיד רושמים את זה, גם דרך אגב, גם ב-eBay, גם ב-AliExpress, לפני שעוד בעיה נפתרה, הם תמיד ישר רושמים, חבר, אל תדאג, תסגור את התיק, הכל יהיה בסדר. חבר'ה, כבר אמרתי לכם בשיחות אישיות, אלה שדיברו איתי, אף פעם לא לעשות את זה. אם מוכר אומר לכם לסגור את התיק, בשום פנים ואופן לא לסגור את התיק, אלא אם כן בעיה באמת נפתרה, באמת קיבלתם את הכסף, או באמת קיבלתם את המוצר, כמו במקרה שלי. אז בואו נבטל את התיק. אני כן נבטל את התיק. AliExpress שואל אותי אם אני באמת רוצה לבטל את התיק, כן, cancel the dispute, וזהו, התיק התבטל, הכל בסדר, כולם מרוצים, גם אני מרוצה, גם המוכר מרוצה, וזהו חברים, זה מה שרציתי להראות לכם, לא לשכוח לשים לייק לסרטון ולהיכנס לפורום של קונים בסין, נתראה בסרטון הבא, תודה רבה.